וזה גם היה נקמה שלי באותו בן אדם, איפשהו להגיד, האפס, הנה, עכשיו אני כאילו מעליך. אתה יודע, לקחתי את הכאב, עשיתי ממנו שמחה. אהלן, רויסון, מה המצב? שלום, שלום, מה קורה? מה נשמע שם בגבעה, שגילותיים? וואלה, לא הרבה בכלל, די משעמם פה, אבל זה די נחמד, זה נחמד. מתאים. אחלה, אחלה. משעמם זה חיובי באיזשהו שלב. שעמם זה כן, מעולה, בעיקר בארץ, אין כמו בירה של סוף היום. לא, זה לא לגמרי. טוב, זה שילוב מנצח. השקט והניקיון והתחושה שאתה בעיר שיש לה אבא ואימא, בניגוד לתל אביב, עושה שיש לה נוח, אבא ואבא ואימא ואימא? סתם. כן. כן. אז קודם כל, טוב שבאת להתארח אצלנו. נכון, אנחנו שמחים. שמחים. יצא לדבר עם כל מיני כותבים, וגם השם שלך גם עלה ככה תוך כדי, אמרנו, וואי, מגניב ככה לארח אותך. וזהו, נדבר איתך קצת על כתיבה. אני רוצה לשאול שאלה. יאללה, תתחילי. בדרך כלל זה עובד כזה שאני בא, רושם לעצמי שאלות מסודר, ואז ליאת באה ומתחילה פשוט הורסת את כל הסדר. נו מה, יפה, זוגיות נפלאה. אני הכאוס בסלט. קודם כל, אני לוקחת אותך קצת אחורה. מתי התחלת לכתוב ומה גרם לך להתחיל לכתוב? וואו. אני גם אגיד כוכבית, ששמעתי את השם רויסון הרבה לפני שעשית, כאילו, לפני שבאמת הכרתי אותך ואת המוזיקה שלך, זה היה איפשהו שם, כן, זה מתגלגל. הבן של רוי. שיר ראשון שלי הקלטתי נראה לי 2006, וואו. 2006 כזה, אבל התחלתי לפני זה, כאילו התחלתי בעיקר מפרי סטייל, כאילו מההבנה שאני יכול בכלל לעשות את הדבר הזה, וזה היה מרתק בעיניי. ואז גם התחלתי ככה לאט לאט לכתוב לעצמי, כזה למגירה, אתה יודע, כזה מין. גיל 17, משהו כזה, אני מדבר כמה שנים זה אחורה. הרבה, 25 שנה. נכון. זה באזור 25 שנה אחורה. ואם כבר נגעת בפרי סטיילים, איך התחלת בעצם בכלל לעשות פרי סטיילים? עוד מעט גם אני אספר רגע איך אני התחלתי לעשות פרי סטיילים, אבל אני אשמח לשמוע ממך, איך בכלל כאילו אתה ניגש לזה, איך זה התחיל? היה יום אחד, אוקיי, הייתי ילד באזור גיל 15 כזה, והייתי שומע הרבה היפ-הופ, אבל לא את הכל הייתי מבין. כאילו, אנגלית 4 יחידות כזה בלחץ. אז הייתי כזה מחרטט, נגיד רגולייטס של וורן ג'י, זה היה השיר הראשון שכאילו בדיוק אהבתי. שמעתי אתמול אותו. איזה קטע. אז רוב המילים, כאילו, אם אתה שומע אותי שר את זה, הן לא קיימות, אין כזה, אין מילים כאלה. אני צוחק, אני כל כך מכיר את זה, כאילו, אתה יודע, וואו, זה כל כך לא מה ברגע שאתה רואה את המילים, וואו, זה כל כך לא מה שאני שר, או חשבתי שהוא אומר. אז לגמרי זה היה ככה. ואז יום אחד התקלחתי, שמתי היפ-הופ בטייפ דיסק בחדר, ו... ולא שמעתי את המילים, אבל שמעתי את כל הווייב, את כל הזה, ומצאתי את עצמי פתאום חורז ומאלתר, ונדהמתי מהמצב, מהדבר שקרה כרגע, והתחלתי לצחוק במקלחת, אני זוכר את זה ממש, התחלתי לצחוק, אמרתי, מה זה היה? וניסיתי עוד פעם, וזה עוד פעם קרה. אני כזה, וואו, מה זה הדבר הזה? כאילו, איך זה קרה? ואז היינו באיזה ערב אצל חברה, ישבנו כזה כמה חבר'ה, אחרי סשן, סקייטרינג, כפר סבא, בירות, זה, שמענו The Roots, האלבום שלהם, ואז כאילו הדיסק נגמר, אז היה דיסקים, זה לא היה כזה ספוטיפיי לנצח, אז הדיסק נגמר, ופשוט מישהו התחיל לעשות ביטבוקס, ואני כזה, וואי, עכשיו אני אחשוף את הקסם שלי. כזה עשיתי את זה, וזה היה ממש טוב, וכאילו אז מישהו אחר התחיל לעשות באנגלית, וכזה, אני זוכר שהיא חזרה, היא יצאה מהמקלחת, והיא באה ואמרה, מה, זה הייתם אתם? כאילו, אני שמעתי שיר שאני לא מכירה, ואמרתי, אין לי את הדיסק הזה, מה זה? אז כזה, ואז בסשנים של סקט, כזה אחרי הסשן, יושבים, ואני עושה פרי סטיילינג, ולאט לאט מכיר אנשים שעושים גם מבאר שבע, מחיפה,
כזה, כל מיני. על הדרך פוגש גם אנשים כמו פלד, אורטגה, את נצ'י, שלא היה מוכן לעשות פרי סטיילים, היה רק בקטע של כתוב. הייתי יוצא עליו על זה במעגלים, אני זוכר, כאילו, הייתי אומר לו, אחי, תבוא פרי סטייל, די, תשחרר, הוא לא היה מוכן, בסדר. אבל נשמה ענקית. וכזה, ולאט לאט, כאילו, מפה לאוזן לגמרי, כאילו, זה עבר הדיבור הזה, והגעתי לסירה בירושלים, נדפק לי המוח, הגעתי לערב שבו היה כזה 5 שפות על המייק, פרי סטייל, חושך, קודר, כולם כזה, ואני איזה צפלון, אבל יאללה, הגעתי עד לפה, אז אני כבר אתפוס את זה, ולאט לאט הכרתי קהילה ומשפחה, היה לי חבר מאוד טוב שנקרא רוקי בי, שגם הוא פרי סטיילר מדהים, והיינו עושים ערבי פרי סטייל. אז בראש שלי נראה לי שאז שמעתי כאילו רויסון, כזה איפשהו באמת עם רוקי בי, כאילו איפשהו זה כזה עבד לי ביחד. כן, זה הגיוני, כי כן, היינו צמד חמד, היינו אחד בתחת של השני כזה, תקופה מאוד ארוכה. מגניב. ומתי התחלת להוציא... רגע, אני אמרתי שנייה שאני אספר גם על זה. סליחה. נכון, תספר. האמת שאצלי זה קטע מוזר, כי בעצם פעם ראשונה שאני חושב שנחשפתי לפרי סטיילים, שהייתי ממש ממש קטן, ואני הולך ברחוב עם אבא שלי, הוא אומר לי, בוא תראה איזה כלב חמוד, אולי הוא הלך לאיבוד, בוא עכשיו ביחד נלך איתו ונלך ביחד ונביא לו כיבוד. ואז זה כל פעם כזה איכשהו ליווה אותי, וכאילו, ולא קלטתי שאבא שלי ממציא את זה על המקום, וכאילו, רק באיזשהו גיל יותר מאוחר, אמרתי, רגע, אבא שלי כאילו בעצם ממציא לי כאילו שורות על המקום וזה. וכאילו איכשהו זה כל הזמן ליווה אותי בילדות, ואני זוכר, היה סדרה של דרו קרי, של מהשורה הזאת, ואני והחברים היינו עושים כל הזמן, ואז אתה דופק, ואז אתה יודע, רגע, אני יכול לעשות את זה גם על ביט, ומשם זה יתגלגל, וזה... אוי, גדול. בדיעבד, פעם ראשונה שנחשפתי לפריסטיילים, זה אבא שלי. האמת שאני מבין את זה לגמרי, כי אני עם הילד שלי, אני עושה לו מלא פריסטיילים. כאילו, אני לוקח סיפור ילדים, ובשביל שהוא יירדם ושאני אוכל לו את הראש, אז אני ממשיך לחרוז, כאילו, עד שהוא מתמוטט, כי אין דרך. אז הוספת לי כאן עוד משהו, גם הכלבה, שהייתה לי כלבה, כל היום רק פריסטיילים על הכלב, כאילו, שמע, אם תחלק את החרוזים, לכל פריסטיילר יש כאילו, אתה יודע, אתה מחסנית בזה, 90% מהם זה על הכלבה שלי ועל זה שהיא קטנה וחמודה וזה. גדול. ועכשיו אני הוא פשוט בתור ילד לא הבנתי את זה בכלל, שכותבים, שמתאמנים לפני, שעושים חזרות וכל השיט הזה. הייתי בטוח שזמרים הם פשוט זמרים, זה מה שהם עושים. זה ממש, אני זוכר שזה הכה בי כזה, שוואלה, יש את העניין הזה של לכתוב שירים, וכל הדבר הזה. והיה לי איזה רגע כזה מכונן, להבין שזמר הוא בן אדם שמתאמן, ועורך, ובוחר את המילים, וכל הדבר הזה שאתה לומד להבין. אז כאן אני אשאל אותך ככה בהמשך של זה, איך אתה חושב שבעצם פרי סטייל משפיע על כתיבה? כלומר, האם מבחינתך זה כזה שני דברים שונים? האם זה אחד חייב ללכת עם השני? אני יכול להגיד שאני כאילו הרבה פעמים עושה פרי סטיילים, אבל דווקא כשאני כותב, בדרך כלל זה לא בא מאיזה פרי סטייל, כאילו כאילו יש לי שני מצבים, יש לי עכשיו יכול לתת לך פרי סטייל, רוב הסיכוי שבכלל לא תשמע שום דבר מזה בשיר שלי, ולהפך, כאילו. אני כן חושב שפרי סטייל נורא משפיע על הפלואו שלך ועל כשאתה שומע בן אדם MC כאילו ששר, אני יכול רוב המקרים לדעת אם הבן אדם הזה הוא גם פרי סטיילר טוב. אוקיי? כי הצורה שבה הוא מקשיב למילה, שמזכירה לו מילה אחרת, גם כשהוא כותב לפעמים זה בא לידי ביטוי. אבל כשאני נגיד מופיע טקסט כתוב, מאוד קשה לי להביא את השריר של הפרי סטייל. זה כאילו באמת כמו שאתה אומר, שתי מקומות שונים בראש. כאילו, השחרור הזה לעומת הרצון לדייק ואתה יודע, ולזכור מה שכתבת ומה רצית להביא פה. אז איך אתה, תכלס, איך אתה כותב? אז כי אנחנו פה בפודקאסט של ורסים, מה המיקום, מה השעה, מה האווירה? האם אתה מחזיק נר נשמה ואז כותב? תוך כדי ליטוף ינשוף. חייב. אז אין לי מקום כרגע. זה בעיה.
אז אני יושב בבתי קפה לכתוב. וואלה. אשתי קנתה לי אוזניות כאלה, שבבם, שהעולם מתבטל ברגע שהם על האוזניים שלך, ואז שם אני כאילו נכנס לזון, אבל הכתיבה נעשית כל היום לאורך הדרך בחיים, כאילו, במפגשים, במחשבות, נכנס לך פתאום איזה ורס, אתה מסתכל על איזה משהו ואתה מנסה להסביר לעצמך אותו, ווואו, מצאת איזושהי דרך מדהימה להסביר את זה בחריזה, אתה רוצה שזה לא ייעלם, אז אתה מוריד את זה, בין אם זה לדף, או בין אם זה לקבוצת וואטסאפ עם עצמך, או שאתה סוחב את זה איתך לרגע הזה שבו תגיע לדבר ותוריד את זה. הרבה פעמים הכתיבה מבוססת על תחושה אצלי, היא באה נורא מהבטן, נורא באינטואיציה של על מה אני רוצה לכתוב, וכל מה שעולה בי, ואני גם לרוב לא עורך כזה הרבה. אני די נותן איזה... זה הוואן שוט. כן, כאילו הדף שלי אין לו הרבה מחיקות. אולי מילה פה, מילה שם, אבל אני די קנאי, כאילו, מה שיוצא באותו רגע. וגם אני לוקח רגע, אני לא כאילו ממלא את הדף. אני יוצא רגע, אני עובר על מה שכתבתי, אוקיי, רגע, מה, מרים את הראש, מסתכל על הירח, חוזר לדף, כזה. אז זה פחות אתה עכשיו אומר, אני עכשיו מתיישב, סוגר על עצמי איזשהו זמן, אתה אומר, זה קופץ אליך בכל מיני קטעים, בנקודות, ואז אתה רגע זה איתך מתייחס כל לזה. הזמן גם, כן. כן, מבינה? כן. אני חושב שבתקופה שהייתי יותר עושה פריסטיילים, אז הייתי כל היום חי כמו משורר, כאילו, מסתובב ברחוב ורק חושב חריזה, פוגש את העולם דרך חריזה, מצבים, זה, בפיצה שהייתי עובד, הייתי ממלא כאלה קרטונים של פיצה בליריקס כזה, ומכין את עצמי לפריסטייל הבא, או כזה, הייתי חי את זה. היום פחות, כי החיים הם החיים, ואתה יודע, יש ילד, יש חשבונות, כן. אבל גם זה חלק ממשהו טוב לכתוב עליו. פשוט המוח לא תמיד פנוי, לא כמו פעם. מבין אותך לגמרי. וגם יש לכם, כאילו יש לך, אני חקרתי והקשבתי לאלבום סולו, יש לך גם הרבה, אתה משתף פעולה עם הרבה אנשים, וגם היה לכם, או יש לכם עדיין, זה כזה בהרכב אחר, נכון? פלא אוזן. פלא אוזן. כן, אז בטח. איך זה לכתוב בהרכב, לעומת לכתוב, אתה יודע, את הוורס שלך, ואתה הכל התוכן, תכלס. אז אוקיי, וואלה. זה שני דברים שונים, כאילו, העבודה עם הקבוצה הנפלאה הזאת שהיא משפחה כבר, והכל כזה נורא מרגיש נכון ו... ונעים, היא מאוד שונה עדיין מלכתוב לעצמך, עם עצמך, שיר שלם, כי שם אתה גם יכול יותר לקחת את זה למקום שלך, לדברים, לנושאים שמעניינים אותך, ולחקור אותם, להיכנס מאוד לאישי גם. כשאתה עובד עם הרכב, יש לך כך וכך זמן להיכנס, אתה רוצה להביא את הדבר, ולהתאים את עצמך, או כזה, לפעמים אתה מוביל, לפעמים אתה מובל, הוא כתב את זה, זה כתב את זה, אז מה אני מביא על זה? אבל, וגם הם מפריעים אותך, כאילו, הדברים שיוצאים איתם לא בהכרח יצאו לך שאתה תעבוד לבד, כי הרצון להיות ברמה שלהם מאלץ אותך. מה זה? To level up. כן, כן, אז זה מגניב, זה אחלה ממש. וכשאני כותב עם עצמי, אז זה דברים יותר כאלה פנימיים, אני יכול לצאת למסע בתוך שיר יותר ארוך, שזה כיף אחר. על מה אתה עובד עכשיו, נגיד? אני עובד עכשיו על אלבום שלי, אנחנו גם עובדים על אלבום של הפלא, באמת במקביל, שהוא סנסציה, אבל גם אני עובד על אלבום שלי, לוקח לי זמן, אני זז מאוד לאט, כמו חילזון כזה, אבל כל פעם שאני עושה עוד צעד אני ממש ממש גאה. יש כבר איזה 6 שירים, כן, כן, אני חושב שאלבום שני זה דבר מאוד קשה לעשות, כאילו, כי יש את כל המודעות וכל מה היה, ומה אני עכשיו, ומה אני אביא, שלא ירד ברמה, כל מיני כאלה. אנחנו גם עובדים באלבום שני עכשיו.
אוקיי, אז אנחנו אתם... בשיר שישי, אנחנו כזה, וואי, איזה מהר אנחנו התקדמים, אנחנו כבר בשיר שישי. אז נראה לי הכל יש לי פרופורציות. לגמרי, זה... אני גם קשה לי לוותר על שירים, נגיד, יש כאלה שעושים 20 שירים, ואז בוחרים, אני לא... אני פחות כזה. אה, אז כן, אז אני עושה את הצעדים הקטנים שלי, ומתחיל לתפוס צורה, מתחיל גם להבין על מה האלבום הזה, מה עוטף את האלבום הזה, אה, וזה כיף, זה כיף גדול. כאילו, יש לי, יש לי משהו לשאול ככה לגבי הכתיבה שלך. שקרן. לא, יש לי. אם כבר פודקאסט על כתיבה, אז יש לי שאלה גם על הכתיבה שלו. אירחנו כל מיני ראפרים, ואתה יודע, יצא לנו להקשיב להרבה דברים, גם חבר'ה שאירחנו, גם חבר'ה שאנחנו לא אירחנו ושמענו דברים שלהם. הכתיבה שלך שונה בנוף, כאילו, היא שונה. השאלה אם זה משהו שמבחינתך אתה גם אומר, וואי, אני כאילו מרגיש את זה, גם דרך אגב בפה לאוזן, כל אחד יש לו את הצבע שלו, אבל אצלך זה קצת מרגיש אחרת. בכוונה אני לא אומר מה זה מבחינתי שונה, וקודם כי מעניין אותי קצת מבחינתך, אם אתה גם רואה את הכתיבה שלך קצת כשונה, אם יש לה איזה צבע שאתה אומר, וואי, איזה צבע כאילו שאני מביא, או שמבחינתך כאילו זה מה שאני כותב וזה מה שיוצא לי, וכאילו אין לי איזה ראייה על זה מהצד. כן, הוא אוהב את הצבע בז'. אוהב את הצבע בז', חום דווקא, אבל למשל הארון הזה שם מאוד יפה בעיניי. אני אגיד שאני מודע לזה. זה לא מה שמניע את הכתיבה שלי, או אני מנסה לייצר את הדבר הזה, זה קיים בי, וזה מה שכיף. לדעת לתת לזה מקום ולזהות את זה, ולהגיד, אוקיי, זה מי שאני, אז אני אעמיק בזה. כאילו, אני אהיה הדבר הזה. אני חושב שניסיתי לחשוב על זה היום. אני לא מתעסק הרבה בכמה אני יותר טוב מאחרים, זה פחות מעסיק אותי. יותר מעסיק אותי כמה אני קרוב לאחרים, כמה אני יכול לייצר מפגש דרך הליריקס שלי, מפגש אישי, שאתה תרגיש אותי קרוב. זה משהו שמנחה אותי כי אני חושב שהאומן, המשורר, הוא צריך לשים את עצמו על הגדר ולהביא את הכאב החשוף שלו. ובכך לתת כוח לאנשים אחרים שמרגישים לבד או חלשים או לא מובנים, ודרך זה כאילו לייצר איזשהו גשר ולייצר איזשהו תחושת ביחד כזה. בין אם זה בחיבור עם היהדות, עם הישראליות שלי, בין אם זה בחיבור פשוט כבני אדם, בגיל שבו אני נמצא או בחיים שאותם עברתי, זה נורא מעסיק אותי, כאילו אם הייתי יכול לכתוב ראפ כמו ליאונרד כהן, אז הייתי עושה את זה. You more poet with rhythm, הבנתי. יותר משורר עם קצב. אז גם אתה התייחסת לדבר בתור משורר, כי אני חייב להגיד שכל מה שאתה אומר, זה לפעמים, אתה יודע, אתה חושב שאתה אומר X, אבל מאזין שומע Y, אז במקרה שלך אני חושב שאתה מאוד עם זה, כי זה באמת מה שאני מרגיש, וגם כאילו, קצת ממה שיצא לי גם לדבר עם אחרים, כאילו, זה משורר, קצת נביא, זעם כזה באיזשהו מקום, ובאמת הנושא הזה של התבגרות והתגברות, ואיזה שהם כאבים, כאילו שאתה יודע, the rose that grew from concrete, כן, כזה של כאילו קצת זמנים יותר מורכבים בעבר, שעכשיו כאילו הביאו אותך לאיפה שאתה היום, אז אני חייב להגיד שזה מאוד עובר בכתיבה שלך, אז ככה לעשות את זה. אני גם רציתי להגיד לך ששמעתי את השיר משקף עופר, אז זה נורא הזכיר לי את הילד הכי קטן בכיתה. זה כאילו זרק אותי ישר לשם, לא יודעת למה, כאילו יש לי איזה, שזה שיר בעיניי מדהים, כן? הילד, גם משקף עופר וגם הילד הכי קטן בכיתה. כן, בטח, זה שיר מדהים. זה קלאסיקה שעדיין, ואני אסביר לך למה, מה זה היה לי, זה לקחת חוזק, כאילו את המכשול ולהפוך אותו לחזק. בכלל לקרוא לאלבום משקף עופר. את יודעת מה זה בשבילי? זה כאילו, זה מילה שהייתי שומע אותה בתור ילד, ישר הייתי רואה שחור בעיניים. ישר הייתי רוצה לבכות. מישהו אומר לי, בוא נהיה משקף עופר, או תראה את המשקף עופר הזה, הייתי כאילו
או כופה או מתפרץ, כאילו, ופתאום לקחתי את הדבר הזה ואמרתי, לא, אני אעשה מזה דווקא משהו גדול. כאילו, שעכשיו בן אדם יראה אותי, הוא יקרה לי משקפופר מחיבה, וזה קורה, וזה לוקח לי רגע. זה עדיין לא כזה בקלות, מישהו אומר לי, אתה משקפופר, אז אני כזה שנייה צריך להבין, זה נכון. כן, וזה, טוב. אז גם כל האלבום הזה, כאילו, ההתעסקות בלהיות חלש ולהצליח לצמוח, אם זה בעזרת חברים, אם זה בעזרת אמונה, ואם זה בעזרת השיחה הכנה שלי עם עצמי, ולהיות החבר הכי טוב שלי. יצא לך אולי קצת לקבל על זה, כאילו, לשמוע תגובות מאנשים? כי לדעתי זה ממש קלאסי, כאילו... אני יכול להגיד שאנחנו בהרכב שלנו, איזה מישהו פעם כתב לנו, חבר'ה, הוצאתם אותי בתקופה של דיכאון, וזה, עכשיו היה לנו 2 שירים בחוץ, היה לנו בשביל זה אני חי, שאנחנו שרים על זה שאנחנו אוהבים לעשות מוזיקה, והשני זה על שיר על גרביים. אז אני אומר, אם על זה אנשים אמרו לנו, הוצאת אותי בדיכאון, אז אני מניח שאצלך גם יצא לך קצת לשמוע מאנשים אולי שזה פגש אותם איפשהו. כן, כן, לגמרי. השיר הזה, יש לי חברה שיש לה ילד עם משקפיים, מגיל מאוד קטן, עכשיו הוא בן 8 או 9 כזה, והיא אומרת לי שהיא שומעת את השיר הזה והיא בוכה. כאילו ביום שהיא הבינה שהוא צריך משקפיים וכל מה שמצפה לו וזה וזה, והשיר הזה כאילו נורא כזה עזר לה להתפרק ולהאמין דרך אגב, שאפשר, לבן שלי יש משקפיים. מה שקרה. אז זה למרות עניין, שראיתי את זה, מה זה סבבה, כאילו, זה אחרת זה לגמרי. מדהים. הלוואי על כולנו, אבל זה גם הרבה פעמים לא איך שאתה לוקח את זה, זה איך שהחברה, אני חושב שפעם זה היה יותר עניין, אולי, מהיום, כי כאילו יותר היו כזה נטפלים ונתפסים, הייתי גם ילד מאוד רזה, ועם שן שחורה, ולפעמים היה לי רתיעה על העין, כי היה לי פזילה, אז כאילו, בקיצר, הייתי כזה, רק תבוא תרביץ לי, כזה מצווה, כזה, אז היה הרבה כאילו עניין עם הדבר הזה. עד היום זה עניין, אתה יודע, נגיד אני בא למרץ 2, או ללוונטין 7, או לכל מיני מקומות כאלה שהקירות שחורים, והכל חשוך שם, אני ישר בנכות, ישר קשה לי, גם יש לי עיוורון לילה, אז בכלל כאילו, אני לא רואה אף אחד דורך על אנשים, רסות, כאילו לא נעים לי, לא טוב לי, אני מרגיש ישר כאילו נכה כזה. אין בעיה, אני אבוא לכל מקום, תמיד הלבנה הכי לבנה היא בשטח, תחזיר לך את אני אעיר לך. והופעתי עם השיר הזה בבית ספר לילדים כיתה ביסודי, וואלה. וניהלנו שיח על זה, כן, על השונות ועל התחושה הזאת ועל בריונות, וגם הופעתי באיזה מקום של זקנים כזה, של חבר'ה בני 80 ברעננה, וגם ניהלנו שיח כזה אחרי כל שיר, וגם אחרי השיר הזה אמרתי, מישהו מכם חווה פעם תחושה כזאת שמצביעים על חולשה שלו, שמצביעים על פגם שלו וזה, ואתה יודע, ואנשים מרימים יד ומספרים על הסיפור העלייה שלהם, על השם שלהם, שהיו צוחקים להם על השם, וזה, וצפים דברים, זה היה מדהים, כאילו, וכמה זכות אתה אני חושב שהיפ-הופ עזר לך אולי להתמודד עם הדברים האלה, לבנות את הביטחון וכאלה, זה... מלא, כן? מלא, הציל לי את החיים. כאילו וואלה. סקטבורד הציל לי את החיים, והיפ-הופ, כי היפ-הופ, הייתי שם את האוזניות, שומע את סליחה תחתכו את זה בעריכה, שומע את הנגז האלה, שהם אחים שלי מרחוק, ואני כאילו אומר, וואו, איזה חזקים הם, והם כאילו באים מלמטה, והם שרים על הסטראגל שלהם, ועל הקושי, והייתי שם אותם, הייתי מרגיש חזק. הם נתנו לי כאילו אוויר, ואז גם היכולת שלי פתאום לפרסטל, מילד שאף אחד לא מקשיב לו חוץ מכשהוא מצחיק מישהו, ולרגע אני פותח את הפה וכולם רוצים לשמוע מה יש לי להגיד, ואני שופך את הלב, אני שם את הלב על הפלנצ'ה, ואני כאילו מדבר על הכל, וזה חיזק אותי, זה ריפא אותי. הייתי בבית מורט לעצמי שערות מהראש, ועצבים, מעצבות, הייתי נעלב מכל העולם, הייתי כל הזמן, לא מבין למה אנשים כאלה רעים, למה? מה עשיתי כאילו?
ופתאום היכולת לדבר על זה, שאנשים מקשיבים לי, יש לי את הקסם הזה, יש לי את הכוח על הזה, זה ריפא אותי לגמרי. אני משתדל כאילו להעביר את זה, אני עושה סדנאות פרי סטייל, אני כאילו מנסה לדבר את הדבר הזה, כן, אתה יש לך כועס, חוד המחט שזה קורה... כן, תספר לנו על זה קצת. איך זה קם, ספר, פשוט הייתה לך לספר על זה, כאילו, בלי זה שמרחיבים את זה. אני גיליתי את הדבר הזה וכמה טוב הוא עושה לאנשים, ואני ראיתי אנשים כאילו, אתה יודע, בישיבות כזה, איך הם, הרעד הזה, הפחד הזה של הלפני, זה ממש כמו לעמוד על צוק ולהסכים לקפוץ. והבנתי גם שהדבר הזה מתאפשר רק כשהסביבה היא תומכת, והסביבה מאפשרת. כי אם אתה חושש מאנשים סביבה, אם אתה בן אדם שלא עושה את זה, אתה לא תעשה את זה. אלא אם כן אתה נורא מוחצן או מרגיש בנוח, אבל אני מדבר על האנשים שלא. והתחלתי לשבת עם עצמי ולכתוב לעצמי כל מיני תרגילים של איך זה עובד הדבר הזה. והסדנה היא בין 2 ל3 שעות, שכולם כל הזמן עובדים. המטרה היא טיפה להכניס אותם לאיזשהו טרנס, ואיזושהי יכולת שחרור ופחות שפיטה עצמית. המאמץ, הלחץ להוציא את החרוז, לא מאפשר לחרוז להגיע הרבה פעמים. והזרימה והחוסר שיפוטיות, והלאפשר להקשיב לצליל של המילה, ולא למשמעות שלה, מאפשר את הזרימה הזאת. ואז אני משלב בתוך זה גם את ה-say, את האמרה, את מה אני רוצה להגיד, כי זה כל הזמן דיאלוג כזה, בין הרצון שלי להגיד משהו, לבין הרצון שלי שזה יתחרז. אז לפעמים החרוז מנחה אותך, שזה גם נחמד, אבל לפעמים זה חסר תוכן וזה משעמם, ולפעמים זה התוכן שמנחה אותך, הרצון שלך להגיד משהו, אבל אז גם לפעמים החרוזים מתפספסים. אבל זה נשמע כאילו כזה טוב שיש לך חרוז, זה העוגן שלך. נכון, אבל גם יש את הרצון להגיד משהו. כאילו אם זה רק החרוז, אז אתה לפעמים כבר מאבד את מה רצית להגיד, ואתה סתם מדבר על קקי פיפי. וחבל, כי כאילו, אתה רואה אנשים, אני באמת, אתה רואה בן אדם בא לך בתחילת הסדנה, אומר לך, תשמע, אני לא טוב בזה, זה לא בשבילי. סוף הסדנה, אתה בן אדם, כאילו, פעם נותן כאילו ורסים של העולמות, מזיע וצוחק ובוכה תוך כדי, כאילו, אנשים עוברים שם כמו איזה מקווה לנשמה כזה. כן, נקרא כמו טקס איוואסקה. כן, בקטנה, אבל זה רק אם הבן אדם מסכים, אתה יודע, מה שאתה תיתן זה מה שאתה תקבל, אם אתה לא תיתן אז זה יעבור לידך, אבל אם אתה תסכים כאילו להיכנס לזה ואתה לצאת למסע הזה, וזה, אז אתה תפגוש את עצמך, וזה יהיה מדהים. דיברנו באמת על נושאים ככה שהם קצת תרפיה וככה טקסטים אחרים, ויש טקסט שגם יצא לי ככה לדבר איתך עליו בקטנה, וזה טקסט ששמעתי בהופעה של פה לאוזן בברבי. גם שאלתי אותך בדיוק איך הוא נקרא וזה, אז בתוך נאום הגבר 2, שבעצם כל אחד נתן שם איזשהו, את הנקודת מבט שלו, כאילו על ההתייחסות של הגברים לנשים. אני איתך הכי כן, לא להכל שם התחברתי, וזה בסדר, אני חושב שזה, אתה יודע, זה פרספקטיבה מעניינת. אבל פתאום משום מקום באת והבאת קטע שמדבר על הטרדה מינית שאתה חווית. וזה כאילו, אני כזה, וואו, זה לא משהו ששומעים בהיפ-הופ. היפ-הופ, קודם דיברנו עם סייד בי, ואני חושב שאולי זה מה שפספסנו שם, שיש הרבה מצ'ואיזם, וזה דווקא כאילו קצת הרגיש לי הפוך, למרות שאיכשהו זה גם כן, זה לא כאילו, הרגשתי שזה בא, כאילו לספר על העניין הזה מאוד מאוד ביטחון מצד שני, כאילו על רגע מאוד חשוף. מקום שלם. גם הרבה, כן, גם זה לא הרגיש לי כאילו, בוא תספר רגע על הקטע הזה, איך כאילו, איך בכלל ניגשת לכתוב עליו, איך כאילו, מה תגובות, אם זה לא מבחוץ, אפילו שחברי הרכב, כאילו, זה באמת, כאילו, זה לא דברים שיש בהיפ-הופ. זה גם לא משהו שיש טוב בכללי כל כך. נכון. גבר שמדבר על הטרדה מינית שהוא עבר. היה לנו את הביט המדהים הזה, ולקח לנו זמן להבין מה אנחנו עושים איתו. ואז אברי בא עם הוורס שלו, אמר, שמעו חבר'ה, יאללה, לקח לכם יותר מדי זמן, זה מה שאני רוצה שאנחנו ניתן, כאילו. ואז כזה כולם אמרו, וואו, אוקיי, סבבה. ואמרתי, תשמעו חבר'ה, זה דבר שצריך לגשת אליו הכי ברצינות והכי בכנות,
כאילו לא, כי לשמוע גבר מדבר על הטרדות מיניות לנשים, זה כבר בעייתי. כאילו, אם אתה לא בא ומודה ואומר, וואלה, אני גם אחד אני שם, קרה, הייתי צעיר, עשיתי ככה, גם אני, הוורס שלי אומנם מדבר על הטרדה מינית שאני עברתי, אבל גם אני עשיתי חרא, כאילו, או? חברה בעייתית. ואז אני ישבתי עם עצמי, וניסיתי להבין מה אני רוצה לדבר, על מה אני רוצה להבין, ונזכרתי ברגע הזה, שלקחתי אותו איתי באמת שנים, ולא סיפרתי אותו כמעט לאף אחד, אני לא זוכר אם היה מישהו שדיברתי איתו על זה. מתוך העבודה שלי בתיאטרון פלייבק, יצא לי גם לעבוד עם תאיר, שזה כזה, איך זה נקרא, עמותה למניעת הטרדות מיניות, משהו כזה, ועשינו כל מיני סימולציות. פגשנו את הדבר הזה והתחלתי להבין מתוך העבודה הזאת מה זה בעצם הקווים של הטרדה מינית ואני הייתי רוב הפעמים המטריד בסימולציות כי אני הגבר והיא האישה, אבל אז התחלתי להיכנס לנעליים של הדמות הזאת ואז נזכרתי ברגע הזה ו... והתחלתי ממש, לקחתי את עצמי כמו באיזה דמיון מודרך רגע להיכנס לרגע הזה ולתחושה וכל מה שעברתי שם, והצלחתי לכתוב את זה, אני חושב שגם בלי מחיקות, כאילו זה היה כזה ממש כל כך בער בי והיה כל כך חזק, והבנתי כמה זה חשוב כשעשיתי את זה. גם לי זה עשה ממש טוב, כאילו, וגם עשה לי כזה, אוקיי, רגע, אתה באמת מוכן לשים את זה בחוץ? כן. סבבה, אני שם את זה. מוכן וצריך, וזה לא בשבילי, וכמו שאמרתי, עליי לשים את עצמי על הגדר ולבוא חשוף, וזה מה שאני עושה עכשיו. בהתחלה החבר'ה גם ממש נדהמו כאילו מהוורס, והיה איזה רגע שהם חשבו, תשמע, אולי זה שיר אחר, אולי זה לא שייך לשיר הזה, אולי צריך לבודד את זה. או משהו, ואמרתי, לא, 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 אל תעזו לעשות את הדבר הזה, זה הכי חשוב בעולם שהוורס הזה יהיה שם. זה בדיוק ההפתעה שלא מצפים לה, וזה בדיוק הדבר שיסגור את המעגל השלם של השיר הזה. וכשהקלטנו את זה באולפן, כבר אז, הסאונדמן בהפסקת סיגריה בחוץ, לא סאונדמן, האיש טכני, יוצא החוצה ואומר לי, בוא'נה אחי, מה שאתה נתת שם, זה חזק רצח, אתה לא מבין, היה לי משהו דומה. ובא, מספר לי איזה סיפור שהוא עבר. אני כזה, מה, אתה רוצה? הוא אומר לי, כן, אחי, אני לא דיברתי על זה עם אף אחד. יומיים אחרי זה, חבר שלי אומר לי, תשמע, אחי, זה, קרה לי ככה וככה במעלית, ואיזה בחור, תפס אותי לבד, וזה, עוד מישהו, אתה יודע, פתאום אני אומר, וואו, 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 פאק, יעני, א', ברוך השם שעשיתי את זה, וב', כאילו, כמה יש כאלה שלא מדברים את זה בכלל, לא מדברים את זה בכלל, וזה חבל, כי זה גורם לך לערער בגבריות שלך, וכל תחושת האשמה הזאת, ואולי אני משדר בכלל משהו לא נכון, ואולי אני בכלל אני צריך לצאת מהארון ואני לא יודע מזה, כל מיני דברים שכאילו, שכל קורבן, אגב, יכול להרגיש על עצמו בכך וכך סיבות ובכאלה מקרים, אבל... אז כן, אז זה עשה לי טוב, ואפשר לשמוע את הבן אדם כבר באולפן, אמרתי, אוקיי, עשיתי את זה, וזה שם, וזה יפגוש את מי שזה יפגוש, וברוך השם על זה, וזה גם היה הנקמה שלי באותו בן אדם, איפשהו להגיד, האפס, הנה, עכשיו אני כאילו מעליך, זה, לקחתי את הכאב, עשיתי ממנו שמחה. תשמע, אני גם חושב שבטח לעשות הוורס הזה מול ברבי מלא, זה גם כאילו... אתה אומר, לא סיפרתי לאף אחד, פתאום מספר את זה לקהל עצום. צמרמורות. חזק. זה כל פעם צמרמורות, וגם אני מחייב את עצמי לבוא לזה הכי כנה, ולא לדקלם את הדבר הזה. כן, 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 כן. פשוט. יש לי שאלה אחרונה מהצד שלי, שתמיד ככה אני שואל, זה אם יש איזה בירה אתה אוהב? איזה בירה אתה אוהב. אם תן איזה שם של כותב שאתה ככה מאוד אוהב את הכתיבה שלו,
כותב 2 אפילו. ישראלי. בישראל או... ישראל. או בערב הסעודית, אם אתה מכיר. ערב הסעודית עוד לא יצא לי לשמוע. וואו. טוב, יש את החבר'ה שלי, but of course, סבי אקסל, הוא סבסטיאן. פשוט, כל פעם אני כאילו, פנצ'ונאי, איך אתה עושה את זה, כאילו, זה וואו, כאילו, אגרופים לבטן, הוא אנדרגראונד. אבל הוא מאוד גם... יש לי קטע בפודקאסט שאני חייבת להגיד אנדרגראונד פעם אחת. אוקיי, אז תני את זה. אני חושב שבארץ יש כותבים מדהימים, נועם רותם, אני חושב שהוא כותב מדהים. אותו דווקא אני לא מכיר, אז יהיה מעניין לשמוע. סבסטיאן כבר אמרו אותו. נועם רותם הוא לא בראפ, אבל אוקיי. אנחנו מדברים על ראפרים, אוקיי, אז סבבה. אז סבי, מאור אשכנזי, הוא טוב. צריכים שם מהגדולים. לא, דווקא פחות, אתה יודע, כבר... אברהם לגסה לפעמים טמטם אותי, כאילו, איך הבן אדם הזה, מה קורה שם בראש הזה. מבחינת גם פלואו, הוא הרבה פעמים כאילו... כן, כן. זה מה שעולה לי כרגע, אבל בטוח שיש עוד ואני כזה אחר כך אגיד, בסדר, אחר כך נוסיף גם באפטר אפקטס. בקומנט. ביחד עם האנשוף שאתה... תראה, יש גם הבדל בין פלואו מדהים לבין כתיבה שמעיפה לך את התחת. למשל, הפלואו של טדי הוא גם, וואו, אני מת על איך שהוא מביא את זה, ואיך שהוא תמיד נינוח ודבש וחלק על הדבר. אבל האנשים שתופסים לי את הבטן וזה, אז הם מאוד מסוימים. מה עם אישה? אף אחד לא אמר אישה. כי אני אמרתי כותב, לא אמרתי כותב. אז אני, כששאלתי ישראלים, אז הייתה לי אישה, כאילו, בראש, בגלל זה, אבל ישראליות, כאילו, ג'אז היא פריסטיילרית, מספר אחת בארץ, כאילו, גם בתור בן אדם וגם בתור אישה, היא הפריסטיילרית הכי טובה ששמעתי בחיים, כאילו, וגם הכתיבה שלה היא, כאילו, היא יפה, כאילו, אני לא אוהב נשים, שלא מתעסקות בעצם מאותן נשים. שהכתיבה שלהן לא מדברת רק על כמה גברים הם כאלה ונשים הם כאלה, אלא היא פשוט ראפרית טובה. אוקיי? כמו ליטל סימס. סבבה? היא פשוט ראפרית מדהימה. זה לא חייב לעסוק במגדריות כל הזמן. לא, אני סתם אומרת, קודם כל אני אישה, ואני סתם אומרת... לגמרי, על הכיפק, זה מעולה. אני אגיד לך מה, אני מוצאת את עצמי הרבה עם גברים. רק, כאילו, נשים בייחוד, אני אימא לשניים, ונשים כאילו איכשהו, לא יודעת למה, הביציות שלהם, כאילו לא נותנת להם לצאת החוצה. הן נכנסות למין כאילו מולד כזה, והן מפחדות לנהוג, אני אומרת לך, אני משתגעת מזה, זה כאילו מחרפן אותי. כאילו, את אישה, את עצמאית, את יכולה, כאילו, fuck the system, זה לא קשור אם את אישה או גבר. אבל אני מוצאת את עצמי הרבה פעמים עם גברים, בייחוד במוזיקה ובעמדות של לעשות דברים. אישה, כשהיא נהיית אימא גם, זה עוד יותר מצטמצם, כי אז היא נכנסת למין תפקיד כזה, וזה נוח להיות שם, והיא גם רוצה, גם אני רוצה להיות אימא, אבל זה לא, it doesn't define me, כאילו, יש תהיה. אז בגלל זה אני אומרת את זה, לא בגלל שאני חושבת שאתם שוביניסטים או משהו כזה. אני אשאר מחשבה א', זה טוב שאמרת. לא, זה טוב מאוד שאת אומרת את זה, ואני מאוד בעד, ושיהיו כמה שיותר. שירו, לדעתי, דבר מטורף שעולה פה בארץ. כאילו, הכתיבה שלה היא הזיה, כאילו, והפלואו שלה גם. פרקת מילים כמו טטריס, כאילו, אז הנה בחורה שהיא ילדה עדיין, אבל מי ידע מה יהיה, כאילו. ויש בחורה בשם נוגה, שהייתה באה, אני לא יודע, נראה לי נוגנוג זה השם במה שלה. נוגה ארז? סתם. לא, נוגה ארז מדהימה. אבל נוגנוג, והיא כאילו פריסטיילרית פשוט
וואו, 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 הוא ירושלמי, אז הלוואי שהיא גם היא תפתח פלטות ותעוף. מישהו ירה כן, פתחו במישהו? דלת. פתחו דלת. היה פה ירייה או משהו. לא, זה הסוס זה נכנס. גבעת עדה, נחמד. אבל כאילו באמת בערבים של הפרי סטייל שאני עושה בוואן מייק, אז לא מגיעות מספיק בחורות, וזה באסה. הלוואי שיבואו יותר. יאללה, אמן. אז אני אזרוק תנשמת ואולי... טוב, יאללה, רויסון, המון תודה, היה ממש מעניין וכיף לגמרי. לארח אותך. תודה, נהניתי מאוד. ותצליח, ויאללה, אנחנו מחכים לשמוע חומרים. וגם לא משנה באיזה זמן הפרק יוצא והצופים המאזינים רואים את זה, בתקווה נראה אותך בוואן מייק הקרוב. יאללה, בלס, אני אשמח מאוד. יאללה, הכי מאוד. ביי, אנשים טובים, להתראות, בהצלחה. ביי.